אתם רוצים ללמוד את הפעלולים שעכשיו חבר שלי עשה, אז הוא עכשיו יראה לכם את הטכניקות, עכשיו תשארו עד הסוף, ביי. כאילו, לא ביי, בוא נמשיך. עכשיו הוא מראה לכם את הטכניקה עם הרגל. עכשיו הוא יראה לכם איך עושים את זה. את הטכניקה עם הרגל. צריך להגיע לפה, מה שאתה מגיע לפה אתה עושה בום. ככה, אתה צריך להחזיק את אתה הרגל. לא עושה ככה, אתה מרים ככה את כל הקורקינט, ואז אתה עושה, ואז גם אתה יכול לעלות, וגם אתה יכול לרדת ככה. עכשיו הוא יראה לכם את הטכניקה של שני הרגליים. עכשיו הוא יראה לכם את הטכניקה של שני הרגליים. ועושה ככה. עכשיו תראה להם את הטכניקה שלך, בוא. תראו את הטכניקה. הטכניקה שאתה מגיע לפה, אתה שם את הרגליים, אתה מכין את הרגליים שלך ממש לאחורה, ואז בום, קופץ. תראה להם איך אתה קופץ, אבל כאילו, תראה להם את הקפיצה. אתה עושה ככה, ואתה מושך את הידית שלמעלה, אתה מושך את הידית שלמעלה, ככה, למעלה, ביחד עם הרגליים, נכון? כן, ביחד עם הרגליים אתה עושה ככה. יפה. עכשיו בואו נעבור לשני המדרגות. ייקח לו קצת זמן, אבל תראו, כשאני פה, נכון זה נראה לא שתי מדרגות, נכון? אבל כשאתה פה, זה נראה כאילו יש מרחק כזה. אני אראה לכם מהצד. יש כזה מרחק. עכשיו הוא יראה לכם איך לעשות את זה. עכשיו תראו, הנה הוא עושה את שתי המדרגות וקופץ. אם עזרתי לכם, תהנו וצאו מהמסכים, ביי. ותירשמו לערוץ ותנו לייק, ביי.